Ken Hashem hu Begin Menachem Begin. Begin, Begin hu Manigim Ekronot Sheyatza Gadol. Begin, Begin hu Tamar Ach Nitzeach hu Vegadol. Achla Begin, הוא לא סתם איש, מהפלטי שיחה בן אדם נגיש, הוא תותח, הוא אהוד, הוא הניק את הליכוד, הוא הביא מהפך שהיה פה אבוד, הוא דאג לנתניה לצפת הגלילית, וכל זה בנסיעה בתחבורה ציבורית, הוא מושלם, הוא נפלא, הוא כוכב, זה לא סוד, אך גם הוא בן אדם. איני יכול עוד, אני לא מוכן שיהיה כאן דור ללא תקווה, שיכול להיות פה אחר. בגין, בגין הוא מנהיג עם עקרונות שיצא גדול. קמחי, קמחי, האם מאזינותי יבור? שמאזינותי.